ויקל משה את כל עדת בני ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אותם. ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש, שבת שבתון לאדוני, כל העושה בו מלאכה יומת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. קודם כל נדבר כמה מילים על העובדה שמחלל שבת חייב מיתה. הדבר הזה לא נזכר בעשרת הדיברות. בעשרת הדיברות רק נזכר לא תעשה כל מלאכה. גם בשמות, גם בדברים. ושם נזכרו נימוקים לשבת. ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ ואת הים ואת כל אשר בם, והיה לך ביום השביעי נימוק חשוב ביותר. הודעה בכך שהקדוש ברוך הוא בורא עולם. שם לא נזכר חיוב מיתה. נזכר נימוק חשוב ביותר בספר דברים. למען ינוח עבדך ועמתך כמוך וזכרת כעבד היית בארץ מצרים, גם שם לא נזכר חיוב מיתה. אצלנו נזכר חיוב מיתה, כהמשך למה שנאמר בפרשה הקודמת. כי אות היא ביני וביניכם לדורותיכם לדעת, כי אני השם מקדישכם. ביני ובין בני ישראל אות היא לעולם. שם נזכר שהשבת היא ברית ושהיא אות, ושהקדוש ברוך הוא מקדש את עם ישראל, מי שמחלל את הברית הזאת, הוא זה שחייב איתה. לא מי שלא זוכר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואפילו לא מי שזוכר, שלא זוכר שהעבד שלא צריך לנוח. מי שמוכן לחלל את הברית המיוחדת בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, לדעת כן יש את הקדשכם. הוא חייב. מעניין שהתורה מונה פה מלאכה אחת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. יש לנו אבות מלאכות 40 חסר אחת, אנחנו יכולים לראות פה את כל ה... את כל המלאכות, מדוע נזכר רק, הרי כל המלאכות שכולות זו כנגד צור, מדוע נזכר רק לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, ולא החיוב על עושה שני בתי נירים, או על איזושהי מלאכה קוראה על מנת לתפור, או אינני יודע מה. באמת, נתייחדה, מלאכת הפרה. זה גם לא אומרת, עברה לחלק יצא. אז מה באה לחלק בין המלאכות השונות, גם כן עדיין לא ברור, מדוע עברה לחלק יצא, יכלה כל מלאכה. והגמרא אומרת, הברה ללאו יצאת, בשיטת רבי יוסי. זו שבאמת מלאכת הברה תהיה קלה יותר ממלאכות אחרות. הגמרא מביאה מגילת סתרים. דאמר רב, מסעתי מגילת סתרים בי רבי חייה. בשבת, בדף וו, גם בדף צ'די וו. וכתוב בה אישי בן יהודה אומר, ארבע אבות מלאכות 40 חסר אחת, ואינו חייב אלא אחת. הגמרא לא פרטה איזו מלאכה היא האחת שחייב עליה, והגמרא משנה את כל המשמעות ומתרצת, מוסיפה את אישי בן יהודה בעצם לדעות הרגילות שלנו על ידי שיבוש הגרסה וכדומה. בואו ננסה ללמוד את הברייתא הזאת כפשוטה. על פניו נראה שמהי המלאכה שחייב עליה מכל המלאכות? אם יש מלאכה אחת שחייב עליה, היא מלאכת הברה שנזכרה בתורה במפורש. יש היגיון כלשהו בשיטה שאומרת על כל אבות המלאכות, הם איסור דאורייתא גמור, אבל לא חייב להם סקילה, כי לא נזכרו במפורש. ההלכה זה לא נכון, חייב סקילה על כל ה-39, אבל אני מדבר על דעתו של איסי בן יהודה. יש מקום להגיד שעל כל המלאכות איננו חייב סקילה, כי לא נזכרו במפורש, מלאכת הברה נזכרה במפורש. יש בזה גם היגיון. מלאכת ההברה היא המלאכה היחידה שיש בה יצירה של יש מאין. אדם זורע הוא לא מייצר יש מאין. אדם טוחן הוא לא מייצר יש מאין. אדם תופר הוא לא מייצר יש מאין. בהברה, אדם מכה שתי אבנים, הוא מייצר אש יש מאין, ממש עושה מלאכה שהקדוש ברוך הוא שבת מכל מלאכתו, זה נאמר קודם כל בראש ובראשונה על המלאכה. במה הדבר הזה בא אצלנו לידי ביטוי? דומני שבשני דבר. ייחודה שמלאכת הברה. האחד, המשמעות לעניות דעתי של הדלקת נרות שבת. כמובן, האור חשוב וגדול השלום, זה קשור באור, ואנחנו יכולים לתת דרשות רבות בעניין הזה. אבל קודם כל בראש ובראשונה, לפני שנכנסת השבת, האדם, במקרה הזה האישה,
מדליקה את הנהר, מדליקה את האש, ופורשת מן המלאכה. כלומר, כאן רגע המעבר מהמלאכה אל הפרישה ממלאכה, אל השבת. הרי אם אדם ישבות כל שבעה ימים, הרמב״ם מדבר על זה, במה יוכר יום השבת. אבל הנה היא עושה את מלאכה שהיא המלאכה, ופורשת בשבת, זוהי קבלת השבת האמיתית, הפרישה מהדלקת הנר. וכשיוצאת השבת, מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? בורא מאורי האש. אנחנו חוזרים מהשביתה אל המלאכה באמצעות הדלקת האש. רק בשבת, בין הדלקת נרות לבין הדלקת נר ההבדלה, אנחנו מקיימים את מה שאמרה התורה ואת הצו שלה, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. במה זה בא לידי ביטוי? אני כל השבוע לא מדליק אש. הדלקת נרות מכאן, נר הבדלה מכאן, בתווך בין שניהם יום השבת, שהתורה מדגישה ואומרת, לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת. שבת שלום.